מיטל טולדנו, נולדתי למשפחה חילונית בתל אביב. הייתי ילדה מאוד רוחנית ומאוד חולנית, בבית של אנשים שרוב הדמויות הדומיננטיות הם אנשים מאוד מאוד טובים ורציונליים. ככה שכשעלו לי שאלות וקראו לי דברים שלא כל כך הבנתי, לא כל כך היה לי את מי לשאול. והשאלות האלה נשארו בתוכי, וחייתי חיים רגילים, חיים חומרים. הצלחתי מאוד בחומר. אם זה כשעבדתי בתור נערה כדוגמנית, ואם זה כשעבדתי כברמנית, ואם זה שנסעתי קצת לחוץ לארץ, ואם זה שלמדתי משפטים באוניברסיטת תל אביב, ותמיד הייתה בי איזושהי תחושה של ריקנות, אבל מעולם לא חשבתי לשייך או לקרב את עצמי ליהדות חלילה. למדתי שהיהדות זה דבר נוראי, וחרדים הם פרזיטים, ומעולם לא היה לי שום חשק להתקרב לסביבה הזאת, לאנשים האלה. מעולם לא משך אותי הדבר הזה. כאשר אני הייתי ילדה קטנה, לא הייתי רואה את ההשתקפות של עצמי בריא. הייתי מסתכלת במראה והייתי רואה שלג לבן, ענפים שחורים וכתם של דם שהולך ומתפשט בשלג. הולך ומתפשט. כמובן זה לא גרם לי לאהוב מראות, ועד היום אני מודה שמראות לא אהובות עליי, למרות שאני לא רואה את זה. לקח לי כמה שנים להבין שאנשים אחרים רואים את ההשתקפות שלהם בריא, ולא רואים את מה שאני רואה. אני זוכרת איזושהי סיטואציה שעשיתי לעצמי קוקיות, ואמא שלי אמרה לי, מיטל, עשית את הקוקיות תקום, לכי לראי, תסדרי את זה. ולא הבנתי מה הקשר בין זה שאני עשיתי את הקוקיות תקום, לבין זה שאני אמורה להסתכל בריא, מה אני אמורה לראות שם. אחרי זמן מה התחלתי להפסיק לראות את זה, והדבר הזה נשאר בתור שאלה כמוסה, כי ידעתי שעל דברים כאלה לא מדברים עם בני המשפחה שלי, יצחקו ממני. ועוד שאלה שהייתה לי, כשהייתי בת 18, אמא שלי נפטרה בחטף, באופן פתאומי מחיידק, והיה בי כעס גדול. איך זה יכול להיות? כל פעם הייתי אומרת לעצמי, אם יש דבר כזה אלוקים, אז הוא אכזרי. וזה משהו שבאמת הרבה פעמים עצר אותי מלהתקדם, בלברר בחיפוש רוחני או לבדוק דברים רוחניים. פשוט שקעתי לתוך עשייה, לתוך עולם החומר, עוד בית, עוד כסף, ועוד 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 מהחומר. וכך יצא שאני בת 30, והתחתנתי, וברוך השם, שני תינוקות בבית, ואני צריכה להיכנס לניתוח שהוא ניתוח שגרתי. והתחושה שלי בבטן לא טובה, מאוד לא טובה, ועדיין אני לא יודעת מה מחכה לי. והלכתי לרופאים, וכולם אמרו לי, את סתם לחוצה, ובאמת הצליחו להרגיע אותי לגמרי ולהכניס אותי לסוג של שעננות. הייתי אמורה להיכנס בסביבות 10 בבוקר, ולצאת משם בסביבות 2 בצהריים. ואיך ששמו אותי שם על שולחן הניתוחים, והפעילו את ההרדמה, הרגשתי משהו מאוד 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 אחר. אני לא יכולה להגיד כואב, זה כמו הרגשה של הופכים גרב מפנים החוצה. ואז העולם מתהפך. אני מהתקרה מסתכלת על הניל שולחן הניתוחים. אני לא מרגישה שום דבר. ואני רואה את המוניטור, ואני רואה שהמוניטור קו ישר. ואני שומעת את האנשים בחדר צועקים. היא מתה. ואני לא מבינה בכלל למה הם לחוצים. טוב לי. אני חושבת לעצמי מין איזה קטע. הנה נשמה והנה גוף. זה דבר ששונה מאוד ממה שחונכתי עליו. חונכתי על כך שנשמה זה המצאה של אנשים חלשים שלא יודעים להתמודד עם כאב ואובדן והמציאו לעצמם דמיונות על מנת לנחם את עצמם. לא האמינו בסביבתי בנושא הזה של הישארות הנפש והחדירו את זה בי כל כך עמוק. עצם הגילוי הזה היה אלה מאוד מאוד גדול שאין לתאר אותו. בשביל אדם שכל חייו האמין רק לסכלתנות ומדע, שהלך ולמד באוניברסיטה והכניס לעצמו לתוך הראש רק שכל כזה. עצם הגילוי הזה כבר כשלעצמו היה עבורי משהו שהוא מעבר ומטלטל מאוד. והרגע הזה נמשך מבחינתי זמן קצר ביותר. בשלב הזה שגמרתי לחשוב את המחשבה הזאת, החדר פשוט נמחק. הכל התמלא באור לבן. אור לבן שאי אפשר לתאר אותו במילים. אור לבן וטוב שפשוט ממלא אותך ואתה פשוט לא מרגיש יותר שום דבר. רק טוב. אין דבר כזה בעולם שלנו. והתחילה מוזיקה, אבל זה לא הייתה מוזיקה, זה הייתה שירה בקולות של לא אנושיים, לא דומה לא למוזיקה של כלים ולא למוזיקה של בני אדם. השירה הייתה
השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. ואז פתאום התחלתי להרגיש שאני רואה ושומעת בצורה שלא ראיתי ולא שמעתי מעולם, מקצה העולם ועד קצהו. אנחנו היום שאנחנו נמצאים בגוף, אנחנו מוגבלים, אנחנו לא מסוגלים לראות ולשמוע 360 מעלות, ובבת אחת התחלתי לקלוט המון המון אינפורמציה. ואז, במקביל, התחלתי לנסות להיזכר איך קוראים לי, ומאוד נבהלתי. שכחתי את השם שלי, וניסיתי להיזכר בפנים של הילדים שלי, ובפנים של הבעל שלי, וזה היה לי קשה. הכל היה נראה כמו חלום רחוק. כמו שאמרתי בהתחלה, העולם התהפך. כל הדברים שהיו נראים לי חשובים פה בעולם הזה, פתאום שם לא כל כך. ודברים שהיו נראים לי לא חשובים, שם פתאום חשובים מאוד. בשלב הזה התחלתי להרגיש אובדן השתנות. התחלתי לשכוח פרטים בסיסיים על עצמי, וממש נכנסתי ללחץ. ואז עברה במחשבה, רגע, הם שרים שם שהשם הוא אלוקים. אז אם השם הוא אלוקים, מה קראתי? מה יהיה אליי? 30 שנה, לא עשיתי כלום. כמו חיה. ופה כבר התחלתי להילחץ. אני עורכת דין במקצוע שלי, והתחלתי לחשוב איזה תירוצים אני יכולה להגיד, מה אני אגיד. התחלתי להרגיש בושה גדולה. התחלתי לראות את כל ההזדמנויות שהיו לי, לשאול, לחקור, להתעניין, ואיך הפניתי גב כל פעם אחרי פעם. ובדרך קיבלתי תשובות לשאלות הקשות שהטרידו אותי, לדברים מוזרים שראיתי בעולם, וראיתי כמה השם הוא טוב ומלא חסד. ואז הייתה שם סוג של מנהרה, ובמנהרה רצו כל מיני צבעים, והרגשתי שאני לא רוצה להיכנס, אבל אין לי ברירה, אני פשוט נשאבת לשם. חזק ולא יכולה לעצור את זה. ופתאום עמדה שם אמא שלי זכרונה לברכה. והיא הייתה נראית יפה, אבל היא הייתה נראית מאוד כועסת. היא אמרה איזה משהו בסגנון של את לא שייכת לפה. עוד לא הגיע זמנך. והיא נתנה לי כמו מכה, והרגשתי כמו אבן שנופלת מהשמיים. ונפלתי, נפלתי, נפלתי, והתעוררתי בגוף. אני רק זוכרת שהתעוררתי בנר השני של חנוכה, ואני זוכרת את הרופא שאמר לי, מיטל, מיטל, אני עכשיו מבקש ממך להניע את העיניים אם את שומעת אותי. ולא יכולתי לדבר, לא יכולתי לזוז, כל הגוף שלי כאב. ולאט לאט התחלתי לשוב על עצמי, וכשחזרתי בסופו של דבר ליכולת לדבר, מה שהצלחתי להגיד זה אני שומעת שם, אני שומעת שם, אני שומעת שם. עכשיו אני רוצה לחזור לשאלות שהטרידו אותי. אז קודם כל, שאלה ראשונה הייתה בעצם מה זה המראה המוזר הזה שהייתי רואה בתור ילדה קטנה, שהייתי מביטה במראה ורואה מין שלג וענפים שחורים וכתם אדום שמתפשט בשלג. והתשובה שהדבר הזה היה בעצם המראה האחרון שראו העיניים שלי לא בחיים כאן, אלא בחיים שקדמו לחיים שכאן. זאת אומרת שלא רק לימדו אותי באותו רגע על הישארות הנשמה, אלא לימדו אותי איזשהו שיעור על גלגול, ולמה הייתי צריכה לראות את המראה הזה התחבר לי רק אחרי הרבה מאוד שנים. לא הובאתי לקבר ישראל, כמו הרבה מאוד אנשים שנרצחו במהלך תקופה של מלחמת העולם השנייה, השואה. ועם כל זה, שזה מות קדושים, עדיין יש עניין לתקן את הדבר הזה. טוב לעשות לכל הנפטרים תיקון נפטרים. כל אחד יש לו משהו שעדיין לא גמר, שאולי לא הצליח, שלא יכול היה, וטוב להשלים את הדבר הזה. ובשביל לענות לשאלה השנייה, היה צריך להראות לי סרט שלם. ואני אשתף אתכם בסרט השלם. הסרט השלם הוא שראיתי את עצמי כמו שהייתי 3 שבועות לפני בת מצווה. תקף אותי חיידק מאוד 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 אגרסיבי. ושכבתי במצב לא טוב בבית החולים, ובאיזשהו שלב הייתי מונשמת. ואימא שלי, זיכרונה לברכה, הייתה אישה חזקה ובריאה. והיא עמדה שם ואמרה, אלוקים אם אתה קיים, אני לא מוכנה להאריך ימים אחרי הילדה הזאת. והיא רכאה ברגל שלה, אני לא מוכנה, קח אותי. כשהראו לי את זה, הרגשתי אז באותו זמן שמשהו מחיה לי את הגוף. את הבת מצווה שלי עדיין חגגתי בבית הרפואה. בקושי, אבל כבר הייתי חיה, כבר הייתי חיה לגמרי. ואת כל הסיטואציה הזאת שכחתי לחלוטין. 6 וקצת שנים עברו מאותה הסיטואציה. ואימא שלי נפטרה מאותו חיידק. ואז הבנתי שהיא ביקשה לא להאריך ימים אחרי. זאת הייתה סוג של תפילה. זה לא נגמר בחוויה הזאת. מה קרה כשחזרתי לפה? זה לא קרה ביום, אבל מיד שחזרתי הייתי קצת עצובה.
ועשיתי איזשהו תהליך של ניסיון לבקרת נזקים ולהבין מה השתנה אצלי, והרבה השתנה. ובהתחלה ניסיתי מאוד להידבק באני הישן שלי, במה שאומרים הרופאים, שזה טריפ של המוח. לא רציתי להאמין שכל הדברים האלה זה יכול להיות שזה אמיתי. ומצד שני הרגשתי כאילו יש בי צד שפשוט לא נותן לי לעשות את הדברים האלה, לא נותן לי יותר להתכחש לזה, לא נותן לי לעצום עיניים מול עולם רוחני. ואז הגיע איזשהו שלב שהראיתי באשפוז יחסית ארוך כדי לעשות בקרת נזקים, כמה נפגעתי, והלכתי לקנות לי משהו באיזשהו חנות כזאת של מוצרי פארמה. ואני מסתכלת על המוכרת, ובתוך העיניים של המוכרת כתוב באותיות של אש אלמנה. ואני אומרת לגברת, את אלמנה? אז היא אומרת לי, כן. מתחילה להגיד, הוא ככה, והוא ככה, והוא היה אדם רע, והוא עשה לי דברים רעים, הוא שיר חובות, והוא בגד בי. ואני עוצרת את השטף של הדיבור שלה, ואני שואלת אותה מתי הוא נפטר. אז היא אומרת לי, לפני 3 ימים. ואני אומרת לה, את לא רוצה לדעת למה שאלתי אותך איך ידעתי? ואז היא באמת מסתכלת עליה ואומרת לי, אוקיי, איך ידעת? אמרתי לה, ראיתי כתוב באותיות של אש בתוך העיניים שלך, באישונים של העיניים שלך, כתוב אלמנה. היא מאוד נבהלה. ואמרה לי, מה זה אומר? אמרתי לה, אני לא כל כך יודעת, אני עברתי חוויה, שאני עדיין לא כל כך יודעת מה היא אומרת. ופתאום הרגשתי שיוצא ממני מין קול, שאני בכלל לא שולטת בו, לא יודעת איך להסביר את זה. ואני אומרת לה, למה את לא יושבת עליו שבעה? את אלמנה! והיה שקט מפחיד כזה. אני בעצמי הייתי בשוק שאמרתי דבר כזה, כי מה לי ולדברים האלה? אני בחורה חילונית לא יודעת שום דבר משום דבר. מה זה הדבר הזה? מה יצא ממני פתאום? והבלתי אותה טוב, טוב, טוב. כהוגן, היא עשתה איזושהי שיחת טלפון, מכרה לי את מה שאתה צריכה למכור לי. סגרת החנות והלכה לשבת שבעה. ומגיע השלב שרוצים לשחרר אותי מבית חולים. עכשיו, כל הסיפור הזה קורה בחורף. 4:30 יום שישי, מגיעה אחות עם מכתב שחרור, בעלי שמח וצוהל, אורז את הדברים, אני צריכה לחזור הביתה לשני תינוקות. ואני יושבת שם ואני אומרת לו, אל תארוז, אנחנו לא הולכים לשום מקום. אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אני אומרת לו, שבת קודש, אני לא יכולה לנסוע. הוא אומר לי, מה? מה שבת קודש? את השתגעת לגמרי. אני אומרת לו, אני לא יכולה לנסוע, אני מצטערת. שבת. קורא לאחות, אומרת לי, גברת, את דתייה? אני אומרת לה, לא, אני לא דתייה. אז אמרת לי, אז מה בעלך אומר? אמרתי לה, כן, אני לא יכולה לנסוע, אז שבת קודש אסור לחלל. אני לא אצליח להגיע הביתה. ואז היא הסתכלה עליו, הוא הסתכל עליי, היא הסתכלה עליי. והיא אמרה לי, טוב, יש נוירולוג ביום ראשון, תביא את המכתב שחרור. וכמובן, העריכו לי את השהות, לא היה רק נוירולוג, היה גם פסיכיאטר. והוא שאל אותי, למה ככה? אמרתי, אני לא כל כך יודעת עוד. אבל פשוט הרגשתי שאני לא יכולה לנסוע בשבת קודש. לא ישר התחלתי לשמור שבת, אבל הבנתי מעומק ליבי, בצורה שהיא בלי מילים, שאני לא יכולה להסביר אותה, כמה שזה חשוב. ולאט לאט התחלתי ללמוד את זה, ולהתחזק, וללמוד ולהתחזק, ולנסות להבין מה זה החוויה שעברתי אותה. שוב, היו הרבה בריחות באמצע. היו הרבה ניסיונות למצוא תשובות במדיטציה, ולמצוא תשובות בקלפים, ובמדע, ובכל דבר שלא יחייב אותי במועקה הזאת של לשמור תורה ומצוות. אבל מצד שני, לא ראיתי ששום דבר עונה לי על השאלות הגדולות שהתעוררו בי, ובסופו של דבר מצאתי את עצמי חוזרת בתשובה, בתהליך של חזרה בתשובה, שנמשך עד עצם היום הזה. כשהדבר הראשון והמקום הראשון זה היה השבת, נטילת ידיים, עד שמה על המיטה, ומשם לאט לאט, ועד פה זה מה שאני יכולה לספר. אני רוצה להגיד שהרבה מאוד זמן לא יכולתי להגיד כלום, ולא סיפרתי כלום. והתמקדתי בשיחות שלי עם אנשים אך ורק על ההרגשה הפיזית, על היכולת הנוירולוגית, על היכולת הקוגניטיבית, שהייתי צריכה להוכיח שלא נפגעתי ולא השתגעתי ולא כל כך דיברתי, וגם לא הייתה לי רשות לדבר. בערך לפני 3 שנים, סוף סוף הייתי מסוגלת לפתוח קצת לאנשים שמקורבים לי בסביבה שלי את הדבר הזה, קצת לספר על זה. כשהחזירו אותי, זה היה מין סוג של ידיעה כזאת. אף אחד לא אמר לי מה להגיד ומה לא להגיד, פשוט לא הייתי מסוגלת לדבר על זה. אמרו לי את זה, רק כאשר תהיה הגאולה ממש קרובה, יהיה רשות לספר את הדברים האלה, שמשה מת ותורתו אמת, שהשבת מצילה את העולם, שהגאולה קרובה. והיופי, העומק והמתיקות,
היראה והתורה, האהבה והשמחה, הדבקות והקדושה, להגיד בכל יום חסדך. התורה והמצוות, הניסים